באנו לארץ אבותינו, לשם מטרה קדושה. שום בית אחר אין לנו בכל העולם כולו. פה נחיה ופה נמות. וואו, תקופה קשה, כשמושבה למעשה עדיין קוראים לה זמרים, עדיין מה לאכול, לשתות, התקציב נגמר. מה גם שהרבה פרנסה לא הייתה חשוב להיות חקלאים, איזה חקלאים לוקח זמן עד שמשהו יוצא. ואז הגיע פקיד ונציאני, זה של הפקיד של הברון הירש דווקא, ואז מציע להם הצעה שהבוס שלו מבקש שיחזרו לרומניה או במקום אחר, רק לא פה, לא בארץ ישראל, שיקבלו גם קצת כסף, קצת חזרה. ומה אומר לו? הרשקו? באנו לארץ אבותינו, פה נחיה ופה נמות. השיר טררררררררר, זה אומר משהו. למרות הקושי, למרות שהמחלות של הטראומה, למרות הכל, בוא נחיה ובוא נמות. אז לכן, זה חלק מהעניין. יש כאלה שקבוצות שמתחילות בבית העלמין, נכנסות פנימה, לבית המצבות, ויש כאלה שיוותרו על כך, אז תמיד זה נתון לידי הקבוצה. והיו אבנים האלה לזיכרון לבני ישראל עד עולם. נכנסה לבית העלמין. כאן זה גן המייסדים, הראשון, היפה, הטוב, כאן היה הגורן, קורתו של המושבה. היום בית עדות, מיני מוזיאון קטן שהוא מנצח את ותיקי ומייסדי זיכרוני הכל, וכאן כמובן מגדר למים, שהתמוטט דרך אגב, ונבנה שוב פעם. הדמות של אבא רונד ונדה רוטשילד, הספה, הספה זמרים, המעולל, היפה, הטוב. ומפה ממשיכים לשער ישי, מההתחלה של הסיור פנימה לתוכי המדרחוב של זיכרון.